שם כמו בבית. הייתי בחור צעיר, עולה חדש, שבאתי מברית המועצות. מה, ידעתי מה, מו ואיך. ואהרון כבר היה אז, אני יודע, 5 פעמים אז הוא היה אלוף ישראל בבוגרים, וכמה גביעים כבר לקח. הוא היה איש נאמבר 1 בארץ בטניס שולחן. אז דיברתי איתו, והוא לימד אותי הרבה דברים, והקשבתי. ואני חושב שעד היום אף אחד עוד לא שבר את השיא שלו. 12 אלוף ישראל, אליפות המדינה, ו8 או 9 גביע. נסענו מיליון פעם לחוץ לארץ לכל מיני משחקים, היינו בעולם המשחקים מהבוקר עד הערב, ואם זה בערב נגמר משחק ב7 או 8 או 9 בערב, היינו יוצאים לבלות ביחד. החדרים שלנו בבית מלון תמיד היינו מסתדרים שאחד יהיה על יד השני. למה? שאני הייתי צריך לקום בבוקר לעשות כוס קפה עם המזלג חשמלי, הייתי דופק לו בדלת, אהרון, התעוררת? והייתי נכנס אליו, אני עם הסיגריה, עם כוס קפה, הוא לא היה מרשן, וככה היינו יושבים ומתכננים את היום העבודה שלנו. אני אומר את זה מכל הלב, הוא חסר לי. הוא חסר לי. הדבר שאני הכי זוכר ונזכור לו כל החיים זה מעבר לטניס שולחן. שהוא בעצם אני זוקף לו את ההצלחה שלי בכלל בחיים. הוא ממש אסף אותי מהקרשים בגיל 13 אחרי שאמא שלי נפטרה, ולא נתן לי ליפול, שזה קל מאוד היה ליפול אז. והיו כמה פעמים שהוא היה צריך לשלוח אותי לא הביתה אלא מחוץ לאולם לתמיד, אבל הוא נתן לי עוד צ'אנס ועוד צ'אנס. כל הזמן הדבר הכי חשוב שהיה לי זה שאהרון יהיה גאה בי, שאני אקח לתחרות, זה הטלפון הראשון זה אליו, גם אם הוא לא היה שם. איך שנכנסתי לעולם והוא ישב על הספסל הישן מצד שמאל, ספסל שאני חושב שהוא עד היום שם, המקום שלו מצד שמאל עם התיק השחור הגדול, זה כבר עשה לי כאילו הגעתי הביתה. ראיתי את אהרון ונכנסתי הביתה שלי כי זה היה הבית שלי באותם ימים. אני לא חושב שהוא השקיע בשחקן כל כך הרבה מאמץ ועצבים כמו שהוא השקיע בי. גם הייתי צוחק עליו שכל השערות הלבנות שיש לו על הראש זה בגללי, שאני עשיתי שם את הכל. ואני אסיר תודה, והוא הולך איתי כל יום באמת, כל יום והיום, ואני אף פעם לא אשכח מה שעשה בשבילי. הבן אדם שהקים כזה מפעל חיים, שהקים אותו מאפס ויצר פה זרעים של תשתית שחיים בעצם עד היום, אנשים שהוא גידל אותם עד היום נמצאים בסביבה. מקצוענות ברמה גבוהה ביותר. אהרון היה ברור שבין המאמנים הוותיקים והטובים ביותר שהיו בזמנו, אני מדבר בשנות ה-60 וה-70, גם ה-80. הוא שם את בעצם את הפולון הזה, בטניס שולחן של מדינת ישראל. אף אחד עד היום בענף הזה, בכלל בענפים, לא הצליח להגיע לרמה כזאת של איכות, שנמשכה כל כך הרבה שנים קדימה, ונותנת עד היום את התוצאות שלה גם בתחום של הענף הזה. מבחינה מקצועית אין לי ספק שהייתה לו עין בלתי רגילה, והוא באמת גידל כמה אלופים מאוד בולטים של טניס שלו שם במדינת ישראל. דמות לסיכוי, דמות לסיכוי, חום, אהבה. הייתה נסיעה לגרמניה עכשיו, וזה בדיוק היה, אבא שלי נפטר בדצמבר, וזה היה אחרי זה, אם אני לא טועה, אחרי חודשיים-שלושה. עכשיו, מכיוון ששאלתי אדום ועוד לא היה אפוטרופוס, האפוטרופסות לא הוחלט,
מי אפוטרופוס, וכך לא יכולתי לצאת מהארץ. ואז אהרון התרוצץ בתי משפט ותורים עצומים האלה בבתי משפט וסבלנות, ואני זוכר תוך כמה ימים, אם אני לא טועה, קיבלתי כבר את האישור הדרכון בעצם לצאת לחו"ל. באמת, אחת הנסיעות הראשונות והבודדות שלי לחו"ל במסגרת טעים שולחן. זה החוויה הייתה מדהימה. מישהו דואג לי שם למעלה, בבית לי כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכם, עייפים ורעבים ומחכים לאות בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף והגשם שב. מישהו דואג לי שם למעלה, בבשר